היום אנחנו נתחיל את התוכנית בובה של תקומה. היום נארח בתוכנית מספר דמויות מפתח בצוות. באמת, נשאל אותם את השאלות החשובות באמת, לא כמו בתחקירים. טוב, ואנחנו נתחיל עם האורח הראשון שלנו, חברים, האיש הכי חשוב בצוללת, הצ'יף. איפה את רותם? אני פה על הדיזל, רותם, איפה את? הנה, לפתור לך. ולא שמתי תפילין כוס. ברוך ברבש, אורח שני, אתם אולי לא מכירים, אבל אני שמח חברים להזמין עכשיו את חבר הדמיוני של שכטר. אני רבא. אתה רבא? ז'אנו. ספר לו עזי ג'יימי נצר לבית ווינטרפל עם הדרגונים מאמה אוף דרגון מחזיק במספר תארים כגון תיקן צבא לוחם חופש בצבא הפרטיזן האדום בלגרד, אפשר גם הפוך אגב. בנוסף כיום מכהן כרמטכ"ל, יושב ראש מועצת התלמידים שכבה ג' באזור גוש דן מהשכונות. אמא, תודה לך על קמפיין סוחף אחרי ועבוד הגולים ואת הקאפיקס. כיפתי, את בתוך הכנסת. טוב, ברוך הבא, ברוכים הבאים חברים. אנחנו, ז'אנו, אם תרשה לי, נתחיל עם רבש. אני ז'אנו. טוב, הצ'יפ של הצוללת, איך אתה מסביר שאתה עברת מבחן שני ושניר מבחן ראשון? פי, איך הפלת אותי, פאף, איזה מכה מתחת לחגורה. איך ברקוביץ אומר, איזה קקמייקה אתה. זה לא מכבד, ככה נפתח. זה, אני... זה לא יפה. זה לא יפה. מצטער. תגבר אותך. on your back. אבל עכשיו אני מתכבד לפעמים להזמין את האורח השלישי שלנו הערב. באמת איש... ממש, הנחתי בשביל שנינו. שלום. הנחנו. מה אבידו מה אמר? אני מתכבד להזמין את האורח השלישי שלנו לערב. אורח באמת חשוב. סגן מפקד אחי תקומה, חברים, סרן ומעתה רב סרן חיים כנף. סבל לו הגיסי, סבל לו. ברוך הבא. אנחנו באמת שמחים שאתה פה. קודם כל שאפו על הרב סרן, חברים. לא, אבל באמת עכשיו ברצינות, אתה באמת אני לא שומע לך. אתה לחוץ או שאתה סתם לך? אני הרבש. הוא רבש שלך, ז'אנו, זה כנפו. טוב, עכשיו באמת ברצינות, חברים. אתה באמת בן אדם לא יסתכל. מוערך בצוות, באמת אנשים פה מעריכים אותך כסגן וזה, אבל למה אתה מקצר הכל? M16 מקוצר. סבבה. קיבלנו. סופש, אני מחזיק. סופש מקוצר. לא מכבד? בסדר. עכשיו הוא מדיום מולה, לא לפנדה. טיול קצר. אז זה נתת גם לקחת. נתן וירש. אבל למה אתה תמיד מגזים? למה אתה תמיד מגזים? למה אתה תמיד? למה להגזים? למה הכל לקחת לידיים? למה? בוא נתחיל. חברים? טוב, אבל באמת שאלה עכשיו ברצינות.
באמת עכשיו ברצינות, יש פה שאלה שהרבה פה עסוקים בה, מה עם הסמכת סמל תורן של 108? מה הקטע? בוא'נה, כנפו, אתה הכי מכוער בארץ, ואימא שלי נשמע. שגיא וטבק, בבקשה, מה? הוא בית עליהם! בית עליהם! בית עליהם! שגיא וטבק, מה? לא לעניין, זה אולפן מכובד, מכבד את עצמו, מה הקטע? שידור מכובד, מה אתם עושים פה? סתמו, ביבי, סתמו כולכם. רבש, שים לי פשרה קדמית בטאגאוט, אבל אני צריך לשלוח עכשיו בטובול שיעשה שיפוליים שם וזה, מה? בוא'נה, כנפו, אתה יודע, אנחנו עשינו באשקלון? סתום את הפה. תקשיב לי טוב, סניור כמפלצת. זה שיש לך כריזמה של אישור, זה לא אומר שאתה תבוא לחלק בפקודות. אתה יודע, אנחנו עשינו באשקלון, בודדי. מי קראת לי? זה שלנו, זה רבש? אני רבש. זה מסתר. אתה כלב נורא, לא נושא. אל תעיר את הדוב בשנתו. סגי, תסתכל לי טוב בירוק תפוח של העיניים, סגי. יא מרמלד עם כובע נייקי. אבל לא תדבר ככה על הכנפו, זה קצין פרדנטי. חלה. לא, קודם כל בוא נרגיע את הפריזורה. זה רב חובל זה. נעשה פה פיסמייקינג, בסדר? סגי, איך אמרתי, תבוא עם פקט סיסייה, זירו סוואפס, מה שבא לך, תבוא כיפה אחורי נחשף, בסדר? נוריד את הפאניק. בבקשה, לא, אם היית חויל שלי, זה מלך, הייתי... בלי נדל. אוהב אותך. רבש, טוב, בסדר, חברים. סיגר. אני שבס. רבש. אני רבש. אבל יש לי באמת עכשיו שאלה חשובה. טבק, מה אתה חושב בפתרון? 108 לא מוסמכים סמל תורן. או, הביבים האלה. אני אגיד לך בדיוק את הפתרון, מה אנחנו הולכים ל... איפה? אתה מחביא איתנו מסים, אה? אני יודע שאתה מחביא איתנו מסים. אתה מחביא מסים, אה? מה עובר עליך? טוב, אתה רוצה לאומן תודה כולם פה, מה עובר עליך? באמת מאוד. אתה הרי מרגיש בכי שהוא עצבן, שפט, בחייאת, אל תעשה שטויות. טוב, חברים, 108, רגע. בסדר, אני באמת מודה לכם. תודה שבאתם, תודה לך. תודה להם. תודה להם. תודה 108. שוט של וינצ'סטר. מבזק מיוחד של יס, יס? אחי תקומה חוגגת שבועיים ללא תקלות, רבש בתגובה, לא יאומן, מפתיעה כל פעם מחדש כמו מריבו אדם. אל תמהרו לשמוח. אמש נמצא שרוול כוסות חמות זרוקות ברתול אחורי, גנק מכחישים כל קשר לאירוע. סונה בתגובה, שקר, ראינו אותם זורקים את השרוול באחר.
יותם חדד בתגובה, חשבתי שזה המטבח. בנוסף שער השקם חווה עלייה ניכרת במניות הקינדר בואנו, לעומת זאת משקיע על עוברה בצניחה עקב יציאתו של עומר כהן למגדל. וכעת נעבור לחסות. חדשות בחסות כדורגל. בן שלי כדורגל. בענייני ספורט, הנציג הישראלי שלנו באולימפיאדת הנכים עמית שכטר, שחיזק בכבוד, לקח מקום שני בבקצה ה-200 מטר פרפר. בתגובה, אני בן זונה. בנוסף, דור איתן ביצע מדס שערך כשעתיים במדור. ולנושא אחר לגמרי שלא קשור בשום צורה כלשהי לחדשות הקודמות, מנכ"ל סטארקיסט בארץ רכש וילה בסביון. לאחרונה הועלו האשמות כי אחי תקומה כבר לא חשאית כמו בעבר. לאחר תחקור נמצאו מספר ממצאים. כי החשאיות נגרמת מטיפוף של באטלה עם הלוקרים במכונה. מאני מכסתח גירוז הגיומי קדמי בטיפולי לילה. ניר לוי מתלונן על מקוצר. אמיתי מפריץ רפסודה במקום לפתוח שסתום גוף שסתום עובד אחד דלקר. סגית דורק את הדלת של המכונה בדרך לעשן. זר שניצר לועס אוויר. זה ספורט אולימפי, מה? וטבק, אוי טבק. משבר במרכז, מחסור בנהגים. נועה המאמנת שלחה הודעה למערכת בה היא מתלוננת על רביצה ממושכת של מד במשרד וגמירת מצבור המסטיקים. מאני בתגובה, אל תדאגו אני ממש טוב ברול 120. רבש בתגובה, יא בן זונה חפשן, תסיים פה את הסיפור. יש שאומרים כי הפיכתה של אחי תקומה למבצעית היא אירוע גדול. יותר גדול ממספר דברים. יותר גדול ממידת הנעליים של ניר, יותר מהצוואר של בבאז, יותר מהיד קדמית של דור, יותר מהפרצוף של זר תחת הביטן, יותר מההתקרבות של זילברמן, יותר מהפסם של גיל, יותר מכמות העוקבות של רותם באינסטגרם, יותר מהזקן של וולף, יותר מהמילים שסאגי ממציא, יותר מהשלשולים של באטליים, יותר מהחפשיות של מאיר, יותר מהפוסטים של טובול בפייסבוק, יותר מהביטחון העצמי של טאבה. אוי טאבה. עכשיו נעבור לחסות. התחזית מחוזרת וחזות קאטרים. כעת עוד מספר חדשות קצרות, המשט ועוזריו הבחינו במגמה של התמזרחות במראה של הלוחמים בשייטת. גל וולף נשלח לחקירה. אתמול נקבע שיא חדש על גבו של בר דוד, 7 חדשקונים מוגלטים. חדשקון של גנב בתגובה, אל תעצבן אותי, אני אתפוצץ עליך. ובתחזית, ניכרת התחממות קיצונית עקב חזרתו של רותם שזוף מיוחד בקורס מקדש. עד כאן החדשות של יס. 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 צ'סטי, עכשיו אנחנו נעבור לאורח החגיגי הבא שלנו, חברים, באמת אורח חשוב שכולנו פה אוהבים ומכירים. הוא לוחם חשמל מספר אחד מחלוצי הצמחונות בצוות אחי תקומה, קבלו את גלעד זילברמן. תגיד שלום מתן, מה זהו? קודם כל, תודה רבה שבאת. אנחנו מאוד שמחים לארח אותך פה. באמת נתחיל עם שאלה חשובה. אתה באמת בחור, ככה אומרים, בהחלקה טכנית, עובד קשה, מתאמץ, נותן באמת את כולך, וכל פעם אתה בא לארוחות, באמת שפוך, גמור, אתה לא אוכל בשר וזה. אז באמת רציתי לשאול, מה אתה מעדיף? דוגלי או בונזו? זה יותר מתובל. מה שיש, אני לא מכיר. שומע? תקשיב לי רגע, סר תורג'מן. שקמנו פרוש כל המליאה, מכובדיי כולם. לא הבנו איך במחזור 107 יש חשמלי אחד מצטיין קורס, חשמלי 2 חביב הקהל, אופי כהן. ואנחנו קיבלנו פג בורמזי, נבדק נמצא לא תקין, על הפלנג'ה, זהו. וואלה זילברמן, באמת אל תקשיב להם. כולם פה חברות שמחה אותך אחד אחד. אתה חויה על כפר עליך, שמחה ומעלה.
ווואלה, אספנו פה כל המחלקה, בגלל שאתה אחראי מתנות של המחלקה, אספנו כסף, קנינו לך מנונה למה אתה כלב, מאלי אקספרס! חדש כפרה. אחת הטובות. עכשיו, טוב. ומי הקומה השנייה? דוקטור צוס. לא גרוע. חברים. עכשיו ברצינות. דיברנו שאתה באמת עובד קשה, אבל באמת חשוב לדעת ככה, זו סוגיה שאנחנו ככה מתעסקים בה הרבה. מי אתה חושב באמת עובד יותר, עוזר לצוללת? מחלקה טכנית? סבבה! או עמיק? בול! אבא. טוב, מלכה, אני רבא. אתה רבא שאתה דלות, אתה מלכה. אתה פג. אבא. לא, אבל באמת, מלכה, למה אתה, כאילו, מה אתה עושה שאתה הכי חשוב? מה אתה עושה? זה מכונה. על הפלנג'ה. תגיד לו. תן לי. תגיד לו. זה מחלקת בקרה. על הפלנג'ה. הבטח מעטפות תכנון מצוין. הבטח אותה. מה אתם בעצם עושים? איפה כל המחלקה שלך? מה זאת אומרת? אני. איפה אני? איפה גם? תגיד. גלגול. מפדל את קצינה באיזה משל או משהו. ניר לא מגיע לו בכלל אוקסיגן. אבא, אתה מבסס. תקשיב. איך הרב שלי, יהושע פינטו אומר? עשה לי את ההפטרה, רבש. אבא, אין לו אבא. איך הרב שלי אומר? את המחלקה אל תנטוס, פלט אלוהים לא תפגוס, ואתה רוצה להגיע לגרש. אתה רוצה להגיע. רותם סתם, מחכה. רבש, אביא ואומר ויצטט את דבריו של המשורר ז'אמס לברון. זורק כדור כדור. If you lemon, make it lemonade. מהקוראן? לא הבנתי מה הבעיה. אבא. אני בעצמות, אם הייתי עושה לעבוד עכשיו, הייתי עושה בחצי. בואנה יא בן זונה! אני וזהו, נשארים 30 כותרות בתוך הסוללה, אתה אומר טוב הכי קשה! אתה בן זונה, אתה כוסים לי משהו! כולם בני זונות, עמק שונא את כולם! קיבלתי, אבל זונה איך אני אומר? יואו! זה הפרינטר! יש לו בטר. אני מבקש. חברים, לא מכבד. זה רעל שאלוהים נגע בו. חברים, הכל בסדר. בוא ניתן למלכה להמשיך. שכטר, אבא, בוא. יש לה, אתה ניצוץ בעיניים, אבא. לא הבנתי מלכה. אתה אומר בעצם שאתה מעדיף להיות באזרחות יותר טוב? כן. תישאר, זה היי בנינה, כל הסכם. רגע, אורקו, מה
מה אתה עושה פה? אני השתחררתי. אני בולך מהמשטרת הגירה, לא יודע. אני בשיטה שזה לא רוצים 3 רגליים. בוא, אני מסכים לך... בוא נשאר פה. איזה 150 הבא? אוי ואבוי. בטח. דודו, תיק בקנס! דודו, תיק בקנס! מה זה? גם פה! גם פה! מה זה? אני דואב! דואב! רגע! מה אתה עושה? שר, מה? בבקשה, כאילו, תלך, זה לא מתאים. מה? תן לי ללכת ככה, בלי לתת כמה סומסומיות. תן לו סומסומית. טוב, ובמילא אף אחד לא יכול להתמודד איתך, שר, אז בוא, תן לנו כמה סומסומית. סומסומית ראשונה. איך אומרים 40 בליבאבא והשודדים? שקר! סומסומית ראשונה. סבתא של מתיה מגישה חריימה בערב שישי. רגע, טוב. סומסומית ראשונה, סבתא של מלדיה בגישה חיימה. זה ערב שישי, שר... זה אחד קשה. שר, בבקשה, סבתא ראית של... ריאנה לייב? ניו יורק ניקס. אתה רוצה חריימה? אתה רוצה חריימה? בוא בן שלי תאכל חריימה. מה אתה מדבר לך בברך חיים? בבקשה, עכשיו אתה יכול ללכת. בתוך הכסף! מה עם איזה... בתוך! סומסומית שנייה! סומסומית! סומסומית שנייה! סומסומית שנייה! ברשותך! סומסומית שנייה! סגי דנוך בחמשואה אחרי שלא היה שינוי. טוב, חברים, סומסומית שנייה, סגי דנוך, אחרי חמשואה, בלי שינור, לא היה שינור בחמשואה. בבקשה, השר, בבקשה. לא חבל על עצם הכסיף! לא בשל, יוסף לנו. תעזוב. שלישית! אחרונה, שלישית! אחרונה, שלישית, יאללה. סומסומית שלישית! עמית שכטר בגימלים עם בקה, רוקד רגטון שהוא בגימלים. זה לא מוגזם. טוב, עם עמית שכטר, כן, רגע טוב, שהוא גימלים.